התפילה מגיעה לסיומה, ואז זה נראה כמו צנה מתוך סרט אימה, ואף על פי שהפעם זה נגמר בניטרול המחבל, זה בדיוק מה שהתרחש רק לפני 4 חודשים בבית הכנסת עץ חיים בפיטסבורג. אחרי הפיגוע האנטישמי הקטלני ביותר בהיסטוריית ארצות הברית, חברי בית הכנסת שערי טובה בקווינס החליטו לקחת יוזמה ופנו לאבי אברהם, בעל אקדמיה לקרב מגע. שאלו אם אפשר לעשות הדרכה לכמה מהחברים שלהם בשביל להיות מוכנים למצב שעלול לקרות כמו שקרה בפיטסבורג. תרגלנו הגנות נגד התקפות סכין, איומי אקדח, הגנה מתקפה של מקל, ניטרול, אז לזוק, איך להשתלט על האויב וכל מיני דברים כאלה. אחרי 6 שיעורים אינטנסיביים השבוע הם עברו לסימולציות בתוך בית הכנסת עצמו. זה כל מיני תרגולים שעשינו, עם סכינים, עם רובי סער, עם AK-47 קלצ'ניקוב, עם אקדח. בעבור המשתתפים, הניסיון הראשון הזה הוא רק התחלה. It's new, but we're hoping to continue and learn more and get it like more, it's like more systematic has to be, like in the middle of your sleep you have to be able to do it. You can never be 100% prepared, but you know, with every class we got a little bit more, I guess, a plan, you know, in case, God forbid, something does happen. אבל מקרים כמו שהיה בפיטסבורג הם לא הסכנה היחידה שאיתה יהודי ניו יורק צריכים להתמודד. בשנתיים האחרונות שוט האנטישמיות מכה בלי הפסקה. מ-2017 עד 2018 נרשמה עלייה של 23% במספר תקריות אנטישמיות בעיר. ובששת השבועות הראשונים של השנה, משטרת ניו יורק כבר מדווחת על עלייה של 88% במספר המקרים האלה, לעומת אותה תקופה בשנה שעברה. בין המקרים יש אלימות פיזית, אבל גם כתובות נאצה, כמו בבית הספר הזה, כאן בקווינס, רק בשבוע שעבר. In some neighborhoods are more than others. I don't necessarily see it here, you know, but it doesn't mean that one shouldn't be aware. of the issues and prepared in case something does happen. קרב מגע הוא ללא ספק עניין של תרגול, אבל תוצאות הניסוי הזה מעודדות. החבר'ה היום היו מאוד אגרסיביים, כמעט פצלו את הבחור, את נחמן, אבל הם עושים עבודה טובה, גם הוא עושה עבודה טובה, כולם עושים עבודה טובה. אימון מהסוג הזה הוא בפעמים רבות מה שמפריד בין חיים למוות. היה את האירוע באורלנדו ב-2016, ששם נכנס אחד למועדון והתחיל לראות, הרג מעל 50 ו... פצע מעל 50. זאת אומרת שהוא היה צריך לפחות להחליף 4-3 מחסניות בין לבין. בזמן הזה אף אחד לא עשה כלום. היה מקרה בשרונה בתל אביב, ששני חבר'ה נכנסו, חבר'ה, טרוריסטים נכנסו, ישבו להזמין אוכל וקמו ואז התחילו לראות, אחד תפס כיסא, דפק אחד מהם בראש, לקח את הנשק והתחיל לראות. כשיש את המנטליות שאפשר וצריך לעשות משהו, זה עולם אחר. האמריקאים הם פחות בעניין, הם יותר mind my own business, אבל my own business לא תופס, כי אתה בינתיים שכוב על הרצפה עם כדור בראש או בחזה. חברי הקהילה כאן מודים שהכלי הזה נותן להם תחושת ביטחון מוגברת, אבל הם גם מקווים שלעולם לא יצטרכו להשתמש במה שלמדו.